איכות זה הכל בשבילכם. היא מתווה את הדרך. היא זורמת לכם בעורקים. והיא הסיבה לביטחון שאתם נותנים בנו. כי כמוכם, גם אנחנו, הופכים כל אבן בכל שעה ובכל מקום על מנת לתת לכם, המגדלים, את הטוב ביותר. חומרי הגלם האיכותיים שאנו משתמשים בהם נרכשים מהספקים המובילים בעולם לאחר בדיקה בנמלי המוצא ומאוחסנים בתנאים מבוקרים. תהליכי המינון, הערבוב והבטחת האיכות המדוקדקים בסטנדרטים מהגבוהים בעולם מאפשרים לנו למקסם את התוצאות המקצועיות והכלכליות של המגדלים, להתחשב באיכות הסביבה ולמנף את יתרון הגודל של אמבר לערך אמיתי עבורכם. ערך הנובע משותפות של 148 קיבוצים ומושבים, כ-300 עובדים, 2 אתרי ייצור בצפון ובדרום, שותפות בחברת א' ת' המפעילה לולי אמהות וסבתות ומייצגת את רוס, המותג המוביל בעולם בעלי הכנף, ופריסה ארצית של מרכזי מזון המספקים בלי לרפתות ולדירים. בזכות למעלה מ-60 שנים של אמינות, לצד חדשנות, מחקר ופיתוח מתקדמים, המשלבים שיתופי פעולה עם סטארט-אפים פורצי דרך בתחום האגרוטק, ובזכות צוות תזונה מקצועי ומיומן, שפיתח בין השאר את תערובת הפרמיקס הייחודית שלנו, העשירה במרכיבים המשפרים את תוצאות הגידול. בזכות כל אלו, מצליחה אמבר להוביל את שוק יצרני המזון לבעלי החיים בישראל, ומספקת לאלפי מגדלים כמיליון טון בשנה לצד פעילות ייצוא מתפתחת. כל זו תוך שמירה על הסטנדרטים המחמירים ביותר, על רמת שירות גבוהה הנשענת על נהגים מנוסים ומיומנים, ועל ליווי תזונאי מקצועי בתהליך הגידול, המביא לשיפור מתמיד בתוצאות המקצועיות והכלכליות של המגדל. למען ביטחון תזונתי ולמען צמיחת לקוחותינו. אמבר,